שלום לכולם, היום בא לי לשתף אתכם בשגרת הטיפוח שלי עם חמר כחול והאופן שבו אני מורחת את המוצרים. בשלב הראשון אני מורחת את קרם פרפקט. זהו קרם מלא בלחות והוא מעניק לאור איזון ורוגע, במיוחד לתקופה המאוד לא פשוטה הזו. אני לוקחת מעט קרם ושמה במרכז כף היד. מחממת כדי לרכך את הקרם ומורחת ממרכז הפנים כלפי חוץ. חשוב להשתמש במרכז כף היד ככה שיהיה מגע מלא באור. אני מושכת את האור כלפי מעלה, מורחת היטב באזור השפתיים ויורדת לצוואר, מעשה היטב גם את הדקולטה. זה אזור שמאוד מאוד חשוב לתת לו לחות וגם מפנק. שוב למרוח את כל האור כלפי מעלה ולמשוך אותו ככה שתהיה לו מתיחה. ברגע שסיימתי אני מחכה 10 דקות לפני המריחה הבאה. בשלב השני אני ממשיכה לקרם רפאלי. זהו קרם ריפוי לכל מיני תופעות בעור, מנגיפי עור ואקנה ועד לאיזון ושיקום העור לאחר פרוצדורות קוסמטיות. אני משקמת איתו חלקים בעור שלי שנפגעו מתכשירים חזקים מדי, וגם הוא 100% טבעי. גם אותו אני בעצם מורחת במרכז כף היד, כמו בקרם הקודם, ומורחת היטב ממרכז הפנים כלפי חוץ. יש לסיים כל מריחה על גב כף היד. עכשיו אני אחכה 10 דקות עד המריחה הבאה. אני מסיימת עם לחות עם ההגנה של חמר כחול, שמעניקה לי הגנה גם מפני השמש וגם מאזנת את המלנין בעור, ככה שזה גם עובד על פיגמנטציה. הקרם הזה חשוב מאוד למרוח אותו מאוד מאוד בעדינות, ככה שהמינרלים יישארו על גבי העור ולא ירדו ממנו. אז אני בעצם ממש בליטוף ובעדינות מפזרת את הקרם על כל הפנים, ממש ברכות ובעדינות, לא ללחוץ מדי, ממש בעדינות, ובטפיחות קלות מפזרת את שאריות הלובן של הקרם. במקומות שנשאר לבן אני פשוט תופחת בעדינות כדי להחדיר את הקרם ולהספיג אותו היטב אל האור, וכך בעצם הגוון של האור שלי נשאר אחיד. זו הייתה שגרת הבוקר שלי. עכשיו אני מוכנה לצאת אל היום שלי.